תקשיב, אתה רוצה ללכת למלחמה, בסדר, אני מבין כל השיחה הזאת, הכל סבבה, אתה רוצה ללכת למלחמה, תלך למלחמה, 13,000 שקל, שיש לזה בעיה, ש... למה אתה משקר, ירון? למה אתה משקר? למה אתה משקר? טוב, תודה רבה לך. למה אתה משקר? על מה? דודי. אתה לא מתאש. דודי, לי לא עושים פרטיות, אני לא גיידן, גיידן סותם, אני... מי שיתחיל איתי ומי שינסה לקחת כסף מהילדים שלי, אני אגזור אותו. ועכשיו תעשה מה שאתה רוצה עם זה. עכשיו מה אתה עושה? אתה גם מאיים עכשיו? מה? לא, לא מאיים. עכשיו אתה מאיים עליי גם? אם, אני בדרך שלום, אני באתי ויתרתי. בדרך שלום אתה רוצה לגזור 13,000 שקל הפועל יפו? כסף שלקחת בחרה, בטעות? איי, אתה מצחיק אותי. אתה יודע שאני צודק. אני תמורת. למה? עכשיו תעני לי שאלה פשוטה. אז לא ככה ראה את הכסף. למה אתה מעלים עליי? אתה חושב שאתה מפחית עם האיומים? אתה יודע מה? אני מת שזה יקרה, אתה יודע מה? ואתה מעדיק אותי חלק למלחמה, ואתה יודע איזה מלחמה אני הולך לעשות איתך, בגלל שאתה תגזור אותי, והקלטתי אותך כשאתה אומר מה יהיה עליי, הקלטתי אותך, ואני אראה לך, ואני אראה לך. השיחה הזאת מוקלטת. כי אתה מרמי את רושת פנים, אתה לא מתרעש לרמות. אם אתה תלך למלחמה, אז אני אשב בשקט ויסתום את הפה. טוב, גם לי יהיה מה להגיד. בגדול, נכון, יהיה מה זכי שלא. אתה יכול להגיד שאני מה. אבל אל תגיד שתגזור אותי. אל תרם עליי בזה שתגזור אותי. מה זה לגזור? לגזור זה סלנג, לא? לגזור זה לרצוח. לגזור. ככה אני מבין. ככה אני מבין. לא מבין סלנגים כאלה. אם אתה חושב... אני לא מבין סלנגים כאלה. כשראית איתי, דיברנו בסלנג, הכל היה בסדר. פתאום עכשיו לא מתאים פה שהם מדברים בסלנג. לא, אתה מאיים עליי. מה מאיים עליי? מאיים עליי, זה הכל. אני פוחד רק מבורא עולם. רק. לא מירון. לא מאלף ירונים, ולא מהמאפיה ולא מאפחות, רק מבורא עולם. לא אתן לאף אחד כל מה שאני בתפקיד לגזול כסף במרמה מהפועל. הכל לא אתן, מה לעשות? אתה רוצה ללכת למלחמה, אתה תפסיד לא עוד 15, תפסיד עוד 50 אלף, אני מבטיח לך. העיקר שריצית את דני עמוס. מה? העיקר שריצית את דני עמוס, אבל זה לא משנה, אז לא יודע. רגע, מה זה חישור של דני עמוס? מה, על מה אתה מדבר עכשיו? אני בכלל לא מבין. מה זה... בוא נהיה ענייני... בוא, תגיד לי מה זה דני עמוס, מה? מה אתה זוכר שאתה מדבר? מה ריציתי, דני עמוס? ומה ריציתי את דני עמוס? בציון צמח. במה? בזה שאהבת אותי, במה? טוב, אתה רוצה להמשיך להיות קשיש, אני תמשיך, אין שום בעיה. בוא נהיה ענייני, אמרתי לך. אתה תהיה ענייני. דני עמוס בחיים לא דיבר איתי עליך וגם לא ציון תמח שאתה רוצה להמשיך לקסקס, תקסקס לך אתה, אני מציע לך עם עצמך רק אתה בעצמך לרב שלך ותדבר איתו על זה רק אתה והוא רק אתה, אחרי שדיברת איתו על זה ותגיד את כל האמת לרב שלך אז תרים לי טלפון ותגיד שאתה צודק ואני הולך לבקרה ואומר מה שאתה אומר ואיך תהיה אתה הוגן עם עצמך ועם הרב שלך, זה הכל